מקסיקו פתחה את המשחק בלי שום רגשי נחיתות מול ארגנטינה, והמערך המסודר של מרכז השדה אפשר לה גם להגיע למצבים. הטוב שבהם נעדף בעל המשקוף. אוגו סנצ'ז מרוצה מאוד מהנבחרת שלו בדקות האלה. היא צריכה למנוע מריקלמה להניע את המכונה של ארגנטינה במרכז השדה, וגרמה לזה שארגנטינה נזקקה לעזרתו של חביה סנטי, המגן הימני שלה, כדי לאיים הפעם הראשונה על שערו של אוסוולדו סנצ'ז. הלחץ של מקסיקו במרכז השדה גרם לזה שלמרות הבעיטה הזאת של סנטי, ארגנטינה הייתה הוגבלה לחטיפות כדור ולניסיונות בודדים של טבס, של מסי, בהתקפות מתפרצות. טבס מחמיץ כאן מול סנצ'ז. מקסיקו לעומת זה עם כדורגל טוב, מסודר, הנעת כדור יפה, מצליחה לייצר עוד ועוד מצבים, ובאחד מהם אפילו לזעזע את קורת השער של אבוד מנסיירי. אנדרס גורטדו, אחת תגליות הקופה, עם כדור לקורה. לך תדע מה היה עם הכדור הזה, 15 סנטימטר פנימה. דאבל פס יפהפה של טבס, נעצר אצל אוסוולדו סנצ'ז, שבדקות האלה נראה כאילו הולך לתסכל את אלפיו בסילה לאורך דקות ארוכות. טבס ומסי האמת יצרו פירה טוב יותר, אבל אז כמו כל הקופה הזה, רגע של גאונות של ריקלמה, כולם מחכים לבעיטה הישירה, הוא מוצא את היינצה. אוסוולדו סנצ'ז השוער של מקסיקו לא רואה את היינצה מתגנב מהדלת האחורית שלו, הולך לכדור כאילו כדי לקלוט אותו. אף אחד לא מזהיר את סנצ'ז, והיינצה עם הכדור הזה פנימה, שברור לחלוטין שכל הליכה של סנצ'ז לכדור הזה הייתה גורמת לשריקה לעבירה לזכותו. תחילת המחצית השנייה, שני חילופים של אוגו סנצ'ז, ומקסיקו כמעט משווה. נרי קסטיו מקבל כדור גדול מרפה מרקס עם הפנים לשער מאחורי שני הבלמים של ארגנטינה, וכמעט כובש. אבל זו הייתה בעצם שירת הברבור של מקסיקו. מקסיקו ששליחה את יהבה על התקפה, שכחה הגנה, ואז ברגע הזה לאו מסי מקבל כדור משותפו להתקפה קהליטו טבס, ומראה לו אוסוולדו סנצ'ז. גם מדובר באיש שיש לו פוטנציאל להיות בלי ספק כדורגלן הכי מלהיב על יד הזה. מסי שבטורניר הזה הפך להיות בעצם שחקן חשוב מאין כמוהו בנבחרת ארגנטינה, כובש את השער הזה וקובע 2-0. ואם זה לא מספיק, רפה מרקס עושה על טבס, שלמרות שלא כבש היה לו משחק מצוין. וחואן רומן ריקלמה, בפעם האחרונה שראינו אותו בועט פנדל בחצי גמר, זה היה נגד הארסנל וזה נגמר בבכי, בועט את הפנדל הזה, והפעם זה נגמר בצחוקים. מקפיץ את הכדור מעל אוסוולדו סנצ'ז, וכמעט מחייך, אבל לא איש רציני כחואן רומן ריקלמה יחייך באמצע העבודה. 3-0 לארגנטינה, 3-0 לארגנטינה פנטסטית, ואנחנו מקבלים את הגמר שחיכינו לו. ארגנטינה נגד ברזיל.